אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא, ספר ישעיהו, פרק מ'. בפרק זה נראה שבזמן הגאולה העתידה, יקרא השם לכל הנביאים לנחם את עם ישראל על גלותם הארוכה. הקדוש ברוך הוא ישים דרכים מיוחדות, שבהם יעלו עם ישראל לארץ ישראל מכל תפוצותיהם, והשגת השם תגדל מאוד בימים ההם. הקדוש ברוך הוא ינקום באויבי ישראל על כל מעלליהם. הנביא מעריך לתאר את מקצת כוחו הגדול של הקדוש ברוך הוא בדימויים רבים, ואומר שכיוון שכך, ודאי יקיים הקדוש ברוך הוא את הבטחתו לגאול את עם ישראל ולהינקם מאויביהם. בסוף הפרק, פונה הנביא לעם ישראל שבאורך הגלות הם יתפלאו מדוע הקדוש ברוך הוא לא גואל אותם ולא מושיע אותם והנביא עונה להם תשובה על כך. נראה את הפסוקים בפנים. נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוהיכם בזמן הגאולה העתידה יקרא הקדוש ברוך הוא לכל הנביאים לנחם את עם ישראל על זמן גלותם ואומר הנביא לכל הנביאים, תגידו כך, דברו על לב ירושלים, וקראו אליה, תעודדו את תושבי ירושלים, ותאמרו לה, כי מלאה צבאה, הסתיים זמן שהיא עבודה, כי נרצה עוונה, התכפרו עוונותיה, כי לקחה מיד אדינוי, הקדוש ברוך הוא שילם להם על חטאיהם כפליים בכל חטאיה. מה זה כפליים? חורבן בית ראשון וחורבן בית שני. כל קורה במדבר, כל הנבואה קורה במדבר, שהוא המקום שאמורים בני ישראל לעלות דרכו חזרה לארץ ישראל בזמן הגאולה. פנו דרך הדוינוי, תפנו את הדרך, ישרו בערבה, ערבה הוא מקום צחיח עוד יותר מהמדבר, מסילה לאלוהינו. קודם הגאולה העתידה יתיישרו מאליהם הדרכים באופן ניסי, בכדי שיוכלו עם ישראל מכל תפוצותיהם לשוב חזרה לארץ ישראל. כל גי ינסה, כל עמק יגבה, וכל הר וגבעה ישפלו. והיה העקוב הדרך העקומה למישור, לדרך ישרה, והרכסים יהפכו לבקעה. עד כאן דיבר הנביא על הדרך שיבואו עם ישראל חזרה לארץ ישראל. וכעת אומר הנביא שגם השגת השם אצל עם ישראל תגדל מאוד בזמן הגאולה. ונגלה כבוד אדינוי, כולם יראו את כבוד השם. וראו כל בשר יחדיו, כי פי אדינוי דיבר. הכל יראו שכל הדברים והמקרים שהראו בעולם הכל היה בהוראת השם ובהשגחתו. כל דבר ודבר שנעשה בעולם, יראו בזמן הגאולה שהייתה כוונה מיוחדת ועמוקה מהקדוש ברוך הוא, למה היא נעשתה ואיך היא נעשתה. ממשיך הנביא ואומר, כל אומר קרא, הקדוש ברוך הוא אומר לנביא לקרוא. ואמר, מה אקרא? שואל הנביא, מה אקרא? מה אני אגיד? עונה לו הקדוש ברוך הוא, תגיד כך, כל הבשר חציר, כל האומות שהראו לעם ישראל, ייבלו כמו חציר, וכל חסדו כציץ השדה. גם אם אותם האומות היטיבו קצת, מכל מקום, כיוון שהראו הרבה לעם ישראל, ישמיד אותם הקדוש ברוך הוא כמו ציץ השדה. יבש חציר נבל ציץ, אותם האומות שהראו לעם ישראל יכלו. כי רוח הדוינוי נשבה בו, דבר זה לא יהיה בקושי, אלא כמו אדם שנופח בפיו, ומכבה נר, אותו הדבר יכבה הקדוש ברוך הוא את אותם הגויים בקלות. אכן חציר העם, ואז יראו כולם את אפסיות האדם. שאף אומות חזקות ישמיד אותם הקדוש ברוך הוא בקלות מרובה. יבש חציר נבל ציץ, אותם האומות יכלו ויאבדו, ודבר אלוהינו יקום לעולם. כל אותם הנבואות שהקדוש ברוך הוא הבטיח על ידי עבדיו הנביאים בגאולה העתידה, הכל יתממש אחד לאחד. ממשיך הפסוק ואומר, על הר גבוה, עלי לך מבשרת ציון. הנביא שיבשר על גאולת עם ישראל, יעלה על הר גבוה, ויבשר זאת קבל עם ועדה. הוא לא יבשר את זה בשקט, הוא יבשר את זה בפני קבל עם ועדה, לפני כולם. הרימי בכוח קולך, מבשרת ירושלים. לא רק שהנביא יכריז את זה במקום גבוה, אלא יעשה זאת גם בקול גדול. הרימי אל תיראי, אומר ישעיהו הנביא לנביאים, אל תפחדו שמא תוכחש נבואתכם, כיוון שהגאולה ודאי תבוא, ואף שהתמהמה בסופו של דבר ודאי תבוא הגאולה. אמרי להרי יהודה, הנה אלוהיכם. הנה אדוינו אלוהים בחזק יבוא, הקדוש ברוך הוא יבוא בחוזקה על העמים שהראו לעם ישראל. וזרועו מושלה לו, ולא יצטרך עזרה מאף אחד. הנה שכרו איתו, לאותם אלו שבטחו בו בזמן הגלות, הקדוש ברוך הוא ייתן שכר גדול, ופעולתו לפניו, וייתן שכר טוב לכל אלו שפעלו בזמן הגלות, כמו שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם לעשות, היינו הם שמרו את התורה ואת המצוות. כרואה עדרו <את> ירא, הקדוש ברוך הוא בזמן הגאולה יהיה כמו רואה שמנהיג את צונו בנחת. בזרועו יקבץ טלאים, את הטלאים הקטנים הוא מחזיק בזרועו, ובחיקו יישא, ואת החלושים יותר נושא אותם הרואה בחיקו. עולות ינהל, וגם את הטלאים הצעירים ביותר מנהל אותם הרואה במסירות. אותו הדבר, הקדוש ברוך הוא בזמן הגאולה ינהל את כל עם ישראל, מהחזקים ועד החלושים ביותר, בנחת וברחמנות. כעת <עת> מודיע הנביא מקצת מגבורתו של הקדוש ברוך הוא, וכיוון שכך, שהקדוש ברוך הוא כל כך גיבור, ודאי יש בו כוח לקיים את כל ההבטחות האלו. וכך אומר הנביא, מי מדד בשעלו מים? הקדוש ברוך הוא מדד את כל המים הנמצאים בנהרות ובימים באגרופו. הימים והנהרות כל כך גדולים, הקדוש ברוך הוא מדד את כל הימים האלה באגרופו. ושמיים בזרת תיקן. הקדוש ברוך הוא יודע כל גבולות השמיים כאילו מדד, אותו, כאילו מדד אותם בזרת שלו. וכל בשליש עפר הארץ, הקדוש ברוך הוא יודע כמה עפר יש בארץ, כאילו מדד אותם במידה, ושקל בפלס הרים וגבעות במאזניים. הקדוש ברוך הוא חילק הרים וגבעות כל ארץ כפי הראוי לה, כאילו שקל את כל ההרים בפלס ובמאזניים, וחילק אותם כרצונו. ממשיך הפסוק ואומר מי תיקן את רוח אדינוי? מי עזר וסייע לקדוש ברוך הוא בכל זאת? הרי הקדוש ברוך הוא עשה את זה לבדו. ואיש עצתו יודיענו. ומי הוא זה שיעץ לקדוש ברוך הוא עצות כיצד לברוא את העולם? הרי הקדוש ברוך הוא עשה את הכל לבד. הקדוש ברוך הוא לא צריך אף אחד. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל לבד. את מי נועץ ויביניו? וכי מישהו אי פעם יעץ לקדוש ברוך הוא עצה, וילמדהו באורח משפט, ולימד את הקדוש ברוך הוא אורח משפטים ישרים, וילמדהו דעת ודרך תבונות יודיענו, הרי הקדוש ברוך הוא עושה כל זה לבדו, והוא לא צריך אף אחד. ממשיך הפסוק ואומר, הן גויים כמר מדלי. כל הגויים כולם, כל אומות העולם, נחשבים כלפי הקדוש ברוך הוא כמו טיפה שמטפטפת משולי הדלי. וכשחק מאזניים נחשבו, וכמו ייפוש העולה מהנחושת נחשבים כל האומות לפניו. הן איים כדק ייטול. הקדוש ברוך הוא יכול להעביר את כל איי הים ממקום למקום, כמו שמעבירים אבק מהמקום שלו. ולבנון אין די בהר, לפי רוב גודלו של הקדוש ברוך הוא, אין בכל עצי הלבנון מספיק בשביל להבעיר את אש מזבחו של הקדוש ברוך הוא. וחייתו הן די עולה, ואין די בכל החיות שנמצאות בלבנון כדי להקריב קורבנות לפניו. כל הגויים כעין נגדו, מאפס ותוהו נחשבו לו, כל הגויים כולם אינם נחשבים לכלום כלפי הקדוש ברוך הוא. מדגיש הכתוב שלמרות שהוא נתן בפסוקים האחר... האחרונים משלים לגבורתו של הקדוש ברוך הוא, מכל מקום כל זה רק משל, בשביל לסבר את האוזן, בשביל שנוכל לתפוס על מה מדברים פה, אבל באמת האמיתית אין לאף אחד השגה בגודלו ורוממותו של הקדוש ברוך הוא, ואין לקדוש ברוך הוא דמות ודמיון. ואל מי תדמיון אל? ודמה דמות תערכו לו. היינו, למרות שהנביא נתן את כל המשלים שהוא נתן, כל זה אך ורק משלים, אבל האמת האמיתית, גודלו האמיתי של הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכול לשער, לתאר ולדמיין. כעת עובר הנביא לדבר על האפסיות של הפסילים ושל האלילים וכך אומר הפסוק: "הפסל נשא חרש וצורף בזהב ירקענו, את הפסלים יוצר אומן הנחושת, או צורף המרקע בזהב, ורתוקות כסף צורף, והוא מייפה את אותם האלילים בשרשראות של כסף" המסוכן, תרומה עץ לא ירכב, יבחר. מי שאין לו כסף, לכסף וזהב, יוצר לו פסילים העשויים מעץ שאינו נרכב. המסוכן שכתוב בפסוק, מלשון מסכן, שאין לו כסף. אז ממילא, תרומה עץ, לא ירכב, יבחר. הוא בוחר לו עצים משובחים שאינם נרכבים. אין לו כסף לכסף וזהב לעשות מהם פסילים. לכן הוא בוחר עצים שאינם נרקבים. חרש חכם יבקש לו להכין פסל לא ימות. אם הוא אומן חכם, הוא מעמיד את הפסל בצורה כזאת שלא ייפול. אכן, כל אלו הם פסילים שאין בהם ממש, אין בהם תועלת. אבל גם הגויים, כך אומר הנביא, גם הגויים אמורים להבין ולדעת שהקדוש ברוך הוא זה שיצר ויסד את העולם כולו. הלא תדעו, הלא תשמעו, הלא אוגד לכם. גם הגויים יכולים וצריכים להבין, וגם בלי הבנה יש להם הרי מסורת דור אחר דור עד נוח. הלא הבינותם מוסדות הארץ, שיסודות הארץ הכין ויצר אותם הקדוש ברוך הוא, והם לא נוצרו מעצמם. היושב על חוג הארץ, הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים המסובבים את הארץ, ויושביה כחגבים, יושבי הארץ לפניו כמו חגבים, הנוטה כדוק שמיים, הקדוש ברוך הוא נוטה את השמיים כמו אדם שפורס קרום דק, וימתחם כאוהל השבט, והוא פרס אותם את השמיים באופן שיוכלו לשבת תחת השמיים, כמו שיושבים תחת אוהל. הנותן רוזנים לעין, הקדוש ברוך הוא מוריד את כוחם של הרוזנים. שופטי ארץ כתוהו עשה, וגם את שופטי הארץ עושה אותם הקדוש ברוך הוא כריקנים לגמרי, כמו תוהו. אף בעל ניתהו, אף בעל זורהו. הוא משפיל אותם, הקדוש ברוך הוא משפיל את אותם רוזנים ושופטים עד כדי כך שאחרי שהם הושפלו זה נראה כאילו אף פעם הם לא ניטעו וזרעו אותם בארץ. אחרי שהם מושפלים על ידי הקדוש ברוך הוא זה נראה כאילו אף פעם הם לא היו אנשים חשובים. אף בעל שורש בארץ גזעם וכאילו אף פעם לא השרישו שורש בארץ. וגם נשף בהם ויבשו. על ידי נשיפה קלה, הקדוש ברוך הוא מייבש את אותם רוזנים ושופטים, והיינו בקלות ובמהירות. ושערה קקש תסיים, ואחרי שהם מתייבשים, אותם רוזנים ושופטים, נושאת אותם רוח שערה, ונעקרים ממקומם לגמרי. כיוון שכך, אומר הנביא, אי אפשר לדמות את הקדוש ברוך הוא לאף אחד. וזה שממשיך הפסוק ואומר, ואל מי תדמיוני? אי אפשר לדמות את הקדוש ברוך הוא לאף אחד, ואשווה. ולאף אחד אין הוא שווה, הקדוש ברוך הוא מרומם על כל. יאמר קדוש. כך אמר הקדוש ברוך הוא שנקרא קדוש. ממשיך הפסוק ואומר, שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. את כל צבא השמיים, שמש, ירח וכל הכוכבים, וכי כל אלו נבראו מעצמם? הרי אני בראתי אותם. הקדוש ברוך הוא אומר, תסתכל על השמש, על הירח, על הכוכבים. מה, הם נבראו סתם? נבראו בחינם? מי ברא אותם? הקדוש ברוך הוא ברא אותם. המוציא במספר צבאם, רק הקדוש ברוך הוא יודע את מניין הכוכבים. לכולם, בשם יקרא, ולכל אחד ואחד מצבא השמיים, יש שם ותפקיד מיוחד הידוע רק לקדוש ברוך הוא. מרוב אונים ואמיץ כוח, איש לא נהדר ומרוב חוזקו וכוחו של הקדוש ברוך הוא, אף אחד מהכוכבים וכל צבא השמיים לא חסר, אלא עומדים כולם על משמרתם. כל זה מראה את כוחו הגדול והנורא של הקדוש ברוך הוא, והוא זה שהבטיח שבזמן הגאולה העתידה הוא ישמיד את כל הגויים שהראו לעם ישראל, ולעמו ישראל ייתן את כל ההבטחות האמורות בספרי הנביאים. כעת <עת> פונה הנביא בשליחות הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, ואומר להם, למה תדברו על אורך הגלות? לפעמים הגלות נראית כל כך ארוכה, ועם ישראל מרגיש איזושהי התרעמות על אורך הגלות. זה מה שאומר הפסוק, למה תאמר יעקב ותדבר ישראל? נסתרה דרכי מעד ומאלוהי משפטי יעבור. עם ישראל לפעמים אומרים לעצמם שהקדוש ברוך הוא מעלים את עיניו מכל מה שעבדנו אותו ולא משלם לנו על כך כפי משפטו הטוב. על כך עונה הקדוש ברוך הוא, הלא ידעת אם לא שמעת היה לעם ישראל לידה מכוח ההבנה, ועל כל פנים, מכוח השמיעה והמסורת מאבותיהם, אלוהי עולם אדוני, בורא קצות הארץ, לא ייאף ולא ייגע, אין חקר לתבונתו. הקדוש ברוך הוא כל כך גדול, הוא האלוקים של העולם, הוא בורא את כל הארץ. הוא לא עייף אף פעם, הוא לא יגע, אין חקר לתבונתו. וכיוון שכך אומר הנביא, ודאי יש סיבה לכך שהקדוש ברוך הוא מאחר את הגאולה העתידה. ולמרות שאין בכוח בן אנוש להשיג את הסיבה מדוע הקדוש ברוך הוא מאחר כל כך את הגאולה, ודאי שיש סיבה טובה לכך שאנחנו נוכל לזכות ולהבין אותה בזמן הגאולה העתידה. אחר כך, אומר הנביא, בזמן הגאולה העתידה, נותן ליעף כוח, ולעין אונים עוצמה ירבה. הקדוש ברוך הוא ייתן כוח לעם ישראל, שבזמן הגלות הם עייפים וחסרי אונים. ולעומת זאת, לעומת זאת, שהוא ייתן לעם ישראל כוח גדול, ויעפו נערים ויגעו. הגויים, שכעת הם חזקים כמו נערים, אז, בזמן הגאולה, הם ייגעו, הם יתייגעו. ובחורים כשול ייכשלו, והגויים שכעת הם חזקים כבחורים, בזמן הגאולה כשול ייכשלו. וקובע דוינו יחליפו כוח, עם ישראל שהם קובע השם, הם יחליפו כוח בזמן הגאולה. יעלו עבר כנשרים, הם יעלו לארץ ישראל בחזרה, כמו על כנפי נשרים. ירוצו ולא ייגעו, ילכו ולא ייעפו. ועל אף אריכות הדרך לארץ ישראל, הם לא יתייגו וייעפו מחמת אורך הדרך וקושייה, אלא הקדוש ברוך הוא יעשה להם דרכים חדשות להוביל אותם בקלות לארץ ישראל חזרה מהגלות הארוכה שהיינו בה, נזכה לכך בעזרת השם במהרה בימינו. עד כאן ספר ישעיהו, פרק מ'. מה ראינו בפרק שלנו? א', ראינו את הניחומים שינחמו הנביאים את עם ישראל בעת הגאולה, ב', על הדרכים המיושרות שיעשה הקדוש ברוך הוא לקבץ את כל נתחי ישראל, ג', על הנקמה שינקום הקדוש ברוך הוא באויבי עם ישראל, שהראו לעם ישראל בזמן הגלות הארוכה, והקדוש ברוך הוא ינקום בהם בזמן הגאולה. וראינו גם כן משלים על כוחו הרב של הקדוש ברוך הוא, ד' על שאלת עם ישראל על אורך הגלות, ותשובת הנביא על כך. עד כאן ספר ישעיהו, פרק מ'.